שאלה? שאלה שלי זה איך אני מתקדם מהמצב שאני נמצא בו עכשיו. איך אתה מתקדם? אם יש לך לאן להתקדם שם. תראה, אתה שואל האם יש לאיפה להתקדם ואיך אתה מתקדם, נכון? נכון. עכשיו תראה, השאלה, האם יש לאיפה להתקדם? התשובה היא כן. לא. התשובה היא שאתה חושב שאולי כן. נכון. נכון. עכשיו, אם אתה תישאר עם הספק, אז אתה אף פעם לא תהיה שבע רצון. כי אתה תמיד אומר, אולי אני יכול להתקדם עוד. נכון. ולכן, ההתקדמות לצורך העניין, זה בעצם להגיע לוודאות. האם יש לאיפה להתקדם, ואם כן... או שאין. אין לאיפה להתקדם. לא, רגע, אבל תקשיב ברצינות. אם אין... אני ברצינות. אם אין, אז מה השאלה? אז למה אתה שואל שאלה? אני בשתי עולמות במקביל. וזה מספק אותך? שם כן, פה לא. לא, אז מה זה אומר? אני מסיים. באתי בשביל לשאול אותך מה זה אומר. אז אני מסביר לך. אז למה תעשה לי דאווינים שאתה מדבר אין לאיפה להתקדם? אתה אומר אין לאיפה להתקדם, זה רק אין לאיפה להתקדם או גם אין לאיפה להתקדם? לא, תשים לב, אתה תדייק. אין בכלל לאך ורק אין לאיפה להתקדם או... גם אין לאיפה להתקדם. אתה מבין את ההבדל? כן. אתה זוכר את הגם אין, רק אין? כן. אותו דבר. רק אין לאיפה להתקדם, או גם אין לאיפה להתקדם. אתה עכשיו תקוע, טוב, מה האמת שלך? האמת שלי ש... רק אין לאיפה להתקדם? רק אין לאיפה להתקדם. אז מה השאלה? כי אני נשארתי עדיין. גם עם הרק הזה אני נשאר פה. מה? גם כשאני אומר לעצמי רק אין לאיפה להתקדם, אני עדיין... לא, מה זה שאני אומר לעצמי? אם זאת האמת, למה אתה צריך להגיד את זה לעצמך? כי בסך הכל אני בן אדם. אני בסך הכל בן אדם, אני חי פה בנפרדות. אבל אם אתה בטוח במשהו, רגע, אתה מסוגל לדמיין את עצמך מתקדם? מאיפה, מהמקום ההוא? לא, מעכשיו. בטח. זאת אומרת שאתה חושב שיש לאיפה להתקדם. נכון. אז למה אתה אומר שאין לאיפה להתקדם? כי אני, זה מה שאני אומר. זה בו זמנית. לא, לא. בו זמנית זה נקרא גם מורק. אל תשחק אותה קוקו. בו זמנית זה גם מורק. בו זמנית זה גם. גם. Okay. אתה בטוח שרק אין לאיפה להתקדם, כל כולך 100% אין לאיפה להתקדם, או גם אין לאיפה להתקדם. גם אין לאיפה להתקדם. יפה, אז מה התשובה? אז לאיפה מתקדמים מגם אין לאיפה להתקדם? לרק אין לאיפה להתקדם. כל הוויכוח שלי עם כולם, שהם אומרים גם אחד, ואני אומר רק אחד. אני אומר עוד הרבה דברים נוספים, אבל זה חלק מהעניין. אוקיי, מה הבנת? הבנתי שיש לי לאן להתקדם. הבנתי שיש לי לאן להתקדם. אוקיי, הבנת שאתה חושב שיש לך לאן להתקדם. סגור. אוקיי, למה? איך הבנו את זה? הבנתי, כי... מה ההתקדמות מבחינתך? כי אם הייתי אומר רק, זהו, אין מה לעשות עם זה. אם אתה 100% אומר על אפל, אז גם אם אלוהים אומר לך, אתה יודע, בוא אני אספר לך בשושו, תעשה משהו ותתקדם. אגב, כאילו משאיר מקום לזה? לא, אם אתה היית בטוח שאין לך לאן להתקדם, אז גם אם אלוהים עכשיו, אם בכבודו בעצמו היה אומרים לך מתן תורה, מארגנים בסוף שבוע מתן תורה, וכל מי שרוצה בא ו... אתה אומר, אין לי לאיפה להתקדם, מה זה מה יכול לתת לי? אני אומר, שגם... כשאני אומר גם... אני אשאל אותך, אם עכשיו אלוהים באמת עושה מתן תורה... אותי אתה שואל? כן. אני אתן לך לומר, נגיד שעכשיו היו אומרים לי, שיש ברחוב נגיד, סוס מדבר, בשפת בני אדם. איך קוראים לזה בשפת בני אדם? נס. נס, כן. נגיד, עכשיו, אתה נגיד, אם אומרים לך שיש פה סוס שמדבר עושה בן אדם, היה מעניין אותך ללכת לראות את זה? כן. יפה. עכשיו, אני מניח שגם אני הייתי הולך לראות את זה, אבל למה אתה היית הולך לראות את זה? כי אני חושב שזה לא שגרתי. יפה. אני לדוגמה לא הייתי הולך לראות את זה כי זה לא שגרתי. בעיניי זה שגרתי. גם בעיניי. אז למה היית הולך לראות את זה? כי זה בו זמני. אז אני שונה דוגמה. אני הייתי הולך לראות את זה רק בשביל לראות מה אנשים חושבים. מה זאת אומרת? מעניין אותי לראות איך אנשים מגיבים לזה, אבל זה לא פלא בעיניי. למה? מה פלא? אז מה פלא שאנשים... לא, בעיניך זה פלא מה אנשים אומרים? סתם כמו שאני רואה חדשות, מה אותי? מה הם יגידו? איך הם מגיבים? מה הם מתייחסים? למה זה מעניין אותך? כי יש פה תובנות חדשות, אבל זה שהסוס מדבר... אז שם יש תובנות חדשות? זה לא פלא. גם בסוס אתה מדבר יש תובנות חדשות. לא, זה תובנות, סוס מדבר. יש בהכל תובנות חדשות. אני דיברתי מההיבט של החוויה שאתה חווה שזה פלא. מההיבט הזה, האם באמת אתה חווה שזה פלא? מה שאני מנסה לומר, אם אלוהים עכשיו אומר לך ש... עכשיו אתה הולך ברחוב ואתה שומע קול שאומר לך אני אלוהים מדבר איתך ואומר לך לך איתך עושר, אתה הולך לשם? יש לזה שתי תשובות אבל, יש לזה שתי תשובות, זאת האמת. בפועל, היית הולך? הייתי הולך. אז למה, זה נקרא תשובה אחת.
אתה מתכוון לומר, הייתי הולך בלב חצוי. תקשיב, אתה צריך לדייק. אתה לא, אל תעשה לי פה דאווינים. היית הולך ולא בלב שלם. אני מדייק. גם מבחינתך אתה לא רוצה כלום. גם מבחינתך אתה לא רוצה כלום. וגם היית הולך. זאת אומרת, בסוף היית הולך. בסוף כן הייתי הולך. זאת אומרת, גם היית בעד ללכת וגם נגד ללכת, וגם היית הולך. נכון. זאת אומרת, מי הכריע בסוף? הרק אין או הרק יש? רק יש חיסרון או רק אין חיסרון? הרק יש. הרק יש, יפה. אוקיי. אוקיי, עכשיו... אני לא מצפה שהרק אין יוביל אותי, כי אז לא יהיה עולם. אתה, תשים, אז אל תתחכם. אני עונה לך ברצינות. כשאתה אומר, אני לא מצפה, אתה מתכוון לומר, אני גם לא מצפה. נכון? אתה רק לא מצפה? כן. יש שאלה, אתה מוכן לקבל, אתה שאלת את עצמך מה יכול לקדם אותך, נכון? כן. אז אני אומר לך, שים לב למילים, גם ורק. זאת אומרת, אני לא מצפה. אתה בכלל לא מצפה, אתה גם לא מצפה, אתה 99% לא מצפה, אתה 100% לא מצפה. עכשיו תפסתי. עכשיו תפסתי. מה תפסת? זה כאילו מחויב ואפשרי. שזה גם, גם אם זה 99%. מחויב שאתה לא מצפה. גם אם זה 99%, זה עדיין זה לא... זה לא 100%. שולט. מה הבנת? הבנתי שגם אני... הבנתי שמצד אחד, מה שיקבל בסוף זה מה שאני אעשה, מה שיקרה, כאילו, מה שקורה זה מה שקובע, כאילו... איך אני אסביר את זה? גם אם קורה הפוך, זה לא משנה, לא, לא דווקא... לא, אבל אם אני הולך לעשות את זה... זה מעין בוודאות, נכון. כן. ואתה שאל, וכאילו, אמרתי שאני לא מצפה שהשערה כלום יוביל אותי, אבל זה לא, לא מדויק. לא, אתה אמרת, אני לא מצפה להגיע למצב שאני אחליף את זה, שלהגיע למצב שלא יש שום חיסרון, כי צריך שערה מייקה. בדיוק. איך שאומרים, על מי אתה עובד? על עצמי, זאת אין. לא, אבל תעשה טובה, לפחות פה, מה אתה משקר? כאילו, אחרי זה הרי מרמה. מה זה אני רוצה שהעולם יהיה קם? בשביל מה לך שהעולם יהיה קם? מה זה נותן לך בכלל? זה לא נותן לי כלום. אז מה זה אני רוצה לסבול כדי שהעולם יהיה קם? בא לי, ככה בא לי, ככה בא לי. זאת, אז מה השאלה? אין שאלה, אבל יש שאלה. אתה באמת חווה בלב שלם שאתה רוצה שהעולם יהיה קיים? כן. אז מה השאלה? אין שאלה. כי אני גם לא, כי אני, זהו. גם, טוב, אז מה אתה רוצה? כשאני עונה לך, אני מבין ש... תגידי, מה אתה רוצה? אתה רוצה שאני, מה אתה רוצה? אתה רוצה שאני אתן לך תעודה שאתה חכם כמוני? לא. לא, לא. אתה רוצה להיות חכם לא רק תעודה. נכון. אבל אתה אומר שאתה אומר, אבל אתה אומר שהבנת הכל כבר, זהו. תעודה לידך? מה? תשאמר תעודה, תעודה לידך שאתה מתחייב שזה... כן, שאני אומר מה שהוא אומר, זה אני אומר. כן. למה אתה צריך את זה? למה אני צריך את זה? כי אז זה הוכיח שהגעתי. לא ייתן לך את התעודה, כי אתה לא מדויק. אתה לא 100%. כי אז זה יוכיח שהגעת. למי זה יוכיח? לך? כן. זה לא עובד ככה. כשאני אומר לך, כשאני עכשיו יושב מולך ואומר לך... אני מבחינתי, גם אם אלוהים יגיד לי אתה לא, אז הוא אומר לי אני לא. מה אכפת לי מה הוא אמר? גם אם אלוהים בכבודו ובעצמו. נכון, ומי זה אכפת? אני רוצה שאני אעשה להפריע. כשאני אומר לך שאכפת לי מה אתה אומר, אוקיי? אני בו זמני מתכוון שלא אכפת לי מה אתה תגיד. אני אומר לך את זה ברצינות. לא סתם. אתה מתכוון לומר שבו זמנית גם לא אכפת לך מה אני אגיד, או רק לא אכפת לך מה אני אגיד. גם רק. אה? גם רק. אוקיי, אז מה ש... אבל לא אך ורק. נכון. גם רק. גם. יפה, אז מה השאלה? חסר לי אך ורק? אז מה השאלה? אין שאלה. אין שאלה. רק אין שאלה, גם אין שאלה. רק אין שאלה. אז מה אתה רוצה? עובדה. אני פה, הנה. עובדה, אני פה. יש שאלה. טוב, אז תשאל שאלה. תשאל שאלה. אתה קודם שאלת שאלה. אתה קודם שאלת שאלה. תראה, אם אתה תתעקש שהכוס מלאה, אני לא אתעקש לריב לרוקן אותה. למה שאני אתעקש לריב? אם אתה בא בדאווין, שיכול להיות שזה דאווין אמיתי, יכול להיות שזה דאווין טוב. אבל אם אתה בא בדאווין, הכוס שלי מלאה, למה אני לריב איתך? מאיזה סיבה אני צריך לרוקן לך את הכוס ולמלא אותה? נכון, כי בסופו של דבר אני נבחר, בסופו של דבר אני נבחר לבוא ולהגיד לך, תשמע, הכוס שלי ריקה. אם הכוס שלי ריקה, אני עושה... אני רק באתי להגיד שאת כל המשחקים של אני כבר יודע, כבר יודע, אל תעשה אותם אחר כך, לא פה. אוקיי. אני יודע מה אתה צריך לדעת, כדי שנדע שאתה יודע. כדי שנסתנכרים? אתה את כל האנשים בעולם אתה מבין. כן. אתה יכול לקחת את המשוגע הכי גדול ולהפוך אותי להיות חכם? כן. עשית את זה בפעם? לא. ניסית לעשות את זה? אני יודע שאני יכול. אוקיי. אני שמח בשבילך.
אז מה השאלה? אתה טוען שיש עוד לאן. מה אכפת לך מה אני טוען? זה מעניין, כן, כי אני בתור אלוהים, בא ואומר, בוא נשמע מה יש לו להגיד, עליי, שאני כלום, ובוא נראה. עליך? כן. אבל אתה יוצר את המחשבה שלי, לא? נכון. נו, אז למה אתה צריך לדעת מה אני חושב אם אתה יוצר את המחשבה שלי? מה, אתה לא יודע מה אני חושב? למה מה? אם אתה יוצר את המחשבה שלי, אז למה אתה צריך לדעת מה אני חושב? כי אולי יש לך שורש יותר, אולי זה מגיע משורש יותר. אלוהים אחר. יכול להיות. הבנתי, אתה אלוהים, אבל יש אלוהים מעליו. יכול להיות. בסדר. אתה רואה, אני לא שולל את זה. בסדר, הבנתי. אז זה לא נקרא שאתה לא בסוף. אבל אין סוג של אלוהים. סוג של. כן. יפה, ברוך הבא, סוג של. אני אגיד לך, כשאני אומר סוג של, אני גם יודע שאני אלוהים האחרון. אז מה השאלה? אז למה אתה צריך שאני אסביר לך למה אני מתכוון אם אתה בטוח בזה? כן, כי בו זמנית, אני גם רק אלוהים הזה. ואז... מה? כן, אני בו זמנית רק אלוהים הרגיל, ויש את אלוהים האמיתי, שהוא מעליו, שהוא ברא את... גם את האל וגם את היש. נו, מי אמר לך? אולי יש עוד שלושה לפניו. יכול להיות, אבל בסופו של דבר יש שם מישהו. בסופו של דבר יש שם מישהו. אולי שלושה. כשאני אומר מישהו, אני אומר מישהו לא מוגדר. אולי יש ארבע. אולי? נו. לא, אבל אין ארבע. איך? אין ארבע. טוב, מה זה שאני יאללה? מה אתה רוצה? נו, מה אני רוצה? לשמוע, להתעניין, לראות מה... טוב, בוא אני אחסוך לך, אני אסביר לך למלא את הכוס, אם תרצה בזמנך פנוי, תמלא אותה, למרות שאתה חושב שהיא מלאה. אם תרצה, אוקיי. אם תרצה, אני אסביר לך מה צריך לעשות. ואתה תעשה אם תרצה. לא תרצה, אל תעשה. מה שאתה צריך לעשות, זה לקחת את מה שאתה יודע, לרשום על נייר, וכל מה שרשמת על הנייר, לשאול האם אני בטוח שזה נכון, ולמה אני חושב שזה נכון. זה הכל. יש לי בעיה עם התשובה הזאת. עכשיו אם אני אומר לך, תכתוב מה אתה יודע על נייר, ואתה לא יכול לכתוב כלום, אז זה מה לדבר. כמו אני אשאל אותך שאלה, בוא נעשה אחרת. נגיד שאני אשאל אותך, יש משהו שאתה יודע? אתה יודע שיש פה קיר? כן. אוקיי, יפה. אוקיי, אתה יודע. תיקח את כל מה שאתה יודע, אתה רוצה להתקדם, קח את כל מה שאתה יודע. אני יודע שיש פה קיר, יודע שקורה מזה, אני יודע. אבל אני יודע שאני מתקדם לאן שאני כבר הגעתי. אתה בחור חכם המתוחכם, אני מסביר לך מה העצה שלי. אתה חושב שזה לא יעבוד לך? אבל זה נכון. אתה יודע שיש פה קיר? כן. אוקיי, אתה רוצה להתקדם? שאל את עצמך, איך אני יודע שיש פה קיר? מה אני יודע? מה זה אומר לי שיש פה קיר? נכון שזה יקדם אותי. לא. אבל אני יודע לאן זה יקדם אותי. לאן זה יקדם אותך? לאן שאני כבר נמצא בו. נו, אז מה השאלה? אין לי מושג מה השאלה, כאילו... לאן אתה? איפה אתה נמצא? שאני יכול להחליט מה שבא לי. מה שאני אומר זאת האמת, כי אני אמרתי. וזה אתה יודע נגיד? כן. אז תטיל בזה ספק. להטיל בזה ספק? כן. אי אפשר. מה אתה אמרת בעצם? אי אפשר להטיל בזה ספק. מה אתה אמרת בעצם? אתה אמרת שאתה יודע לאיפה יוביל, לאיפה תוביל אותך החקירה של הידיעות החיצוניות. מה אמרת? אני אמרתי לך, אתה רואה את הקיר? תשאל, מה זה? איך אני יודע? אתה אמרת ואני כבר יודע מה אני אגלה בסוף. מה זה הוכיח יש לי? אני לא באמת יודע מה אני אגלה בסוף. אמרת שאתה יודע מה יהיה בסוף. נכון, כי אני מדבר משתי פרספקטיבות. אמרתי שתי פרספקטיבות. זאת האמת, אבל מה אני אעשה? בסדר. אז אני אומר לך, שתיקח את מה שתגלה בסוף, בסוף, מה תגלה? שאני לא יודע כלום, ואז הכל נכון, אז... אז מה השאלה? אז אני שואל שאלה, אז למה אתה שואל? אני לא יודע להסביר את התופעה הזאת. טוב. אז יאללה, בוא דבר על נושא אחר. איזה נושא? אתה רוצה לראות נושא? הנה, דוגמה אמרת, אני לא יודע להסביר את זה, באמת לא יודע להסביר את התופעה הזאת? לא. אבל עכשיו אמרת, אני לא יודע להסביר את התופעה הזאת. אני מתכוון שאני לא אתאמץ... שאמרת, מה? אני מתכוון שאני לא אתאמץ כדי להסביר אותה, כי בסוף אני אצליח להסביר אותה. למה שבסוף תצטרך להסביר אותה? איך תסביר אותה באמת? אם אני אשאל, למה אני מרגיש ככה, כל מיני דברים כאלה? כן, אז איך תסביר את זה באמת? איך תסביר? מה ההסבר? מה ההסבר? של מה? שאלתו של זה שאתה עדיין שואל שאלות, למרות שאין לך שאלות. איך אתה מסביר את זה? הכל אחד. מה? הכל אחד. מה? איך? הכל אחד. מה זה עונה לשאלה? זה עונה לשאלה. כי עדיין יכול להיות שלא תהיה שאלה בסוף, אבל עדיין יש שאלה. למה תהיה? יכול, בסוף אני יודע שאין שאלה. למה אין שאלה? יש שאלה. אין שאלה. איזה שאלה יש? אתה הבנת הכל, נגיד, אז מה אתה רוצה? כי אני לא הבנתי. אוקיי. טוב, מה אתה רוצה שאני אעשה? אתה יכול להתבשל עם עצמך? אין לי מושג. אני רוצה לשאול איך אני עושה את התרגול יותר מהר? כאילו...
את התיר, נכון? כאילו אם אני רוצה לדעת דברים, אז צריך להתחיל לשאול על הדבר, ו... איזה דברים? איזה דברים? אם אני רוצה לדעת משהו מסוים, איך עובד חוקיות מסוים, בתחום מסוים, צריך לשאול על זה שאלות, נכון? למה אתה שואל? אמרת שאתה יודע, לא? לא, בסדר. למה אתה שואל? אמרת שאתה יודע, לא? כי ביקשת שאני אשאל. אבל איך אתה יכול לשאול שאלה בכלל? כי הוא יודע. כי אני ביקשתי שתשאל. לא, כי אני שואל, כי יש לי שאלה. רגע, אתה באמת שואל רק אם ביקשתי שתשאל? בוא נתחיל בהתחלה. אתה באמת שואל רק אם ביקשתי שתשאל? לא, לא. אני שואל כי יש לי שאלה. אתה מתכוון לומר משהו אחר. אתה מתכוון לומר שאתה בעצם חושב שגילית את הפרינציפ, גילית את הפואנטה, גילית את הדרך. אוקיי, הבנתי. אתה אומר שבעצם גילית את הדרך, כל דבר שאתה רוצה, אתה שואל מי אמר, למה אמר, איך אמר, ואז זה נעלם. אוקיי. זה בעצם מה שאתה טוען, נכון? אבל לא עשית את זה עד הסוף ב-100%. נכון, זהו. זה יפה, זה היה. בסדר, זה בסדר, זה שלא יפה להתקדם. למצב שבו אתה ב-100% תהיה במצב הזה. למה אני צריך את זה? אם יש לי גם וגם, למה? כלום, אם זה מספק אותך, סבבה. לא. אם זה מספק אותך, סבבה, אז למה אתה שואל? אז מה אכפת לך? למה אתה שואל? אני בפיצול אישיות. אז למה אתה שואל? כי אני בפיצול אישיות, זאת התשובה. כי אני בפיצול אישיות. טוב, מה אתה רוצה? בוא תשאל את השאלה עוד פעם. השאלה שלי לגבי הדברים שאני רוצה לחקור ולדעת. אוקיי? כן. אז איך אני פשוט יודע את זה יותר מהר? כאילו, איך אני מגיע לתשובה מסוימת, לגבי נושא מסוים, יותר מהר? כאילו... שאתה אומר איך אתה מגיע לתשובה, מה הכוונה מגיע לתשובה? לתשובה הסופית או איך אתה מגיע לתשובה כלשהי? לתשובה כלשהי. לא, כי הסופית אתה יודע. הסופית אני יודע. אז מה זאת אומרת איך אתה מגיע לתשובה כלשהי? לא הבנתי את השאלה, תן דוגמה נגיד. דוגמה, אני רוצה להבין איך עובדת החוקיות עם הבחורות אני. אוקיי. אז איך אני פשוט... כי אני יודע בסוף שכל אחד, אבל איך אני מאיץ מעכשיו מפה? איך מאיץ את התהליך שאני יודע יותר מהר את הדבר הזה ספציפי? מה זה את זה ספציפי? איך עובדת החוקיות עם הבחורות? אתה יודע מה שאלת בעצם? אתה יודע מה אמרת בעצם? אתה יכול להסביר מה ששאלתי אותו? אני אסביר לך מה אמרת. אתה אמרת שאתה יודע באופן כללי שכל התהליכים בסוף מובילים לשום מקום. נכון. נגיד. אתה אפילו שאתה רואה בחורה, אתה יודע שאם תנסה להבין אותה, אתה בסוף תגיע לכלום. שאתה לא יודע אם היא קיימת או לא קיימת. אני חושב את זה לסוף, בדיוק. יפה. אבל אתה לא באמת, אבל מה שאתה שאלת אותי, זה איך אתה יכול להגיע לידיעות היחסיות שנמצאות בדרך. עכשיו, זה ההבדל נגיד בלי לבינך. כשאני הגעתי לסוף אחרי שעברתי בדרך, אתה הגעת לסוף, קפצת לסוף, עכשיו אתה אומר, אבל אני לא יודע מה קרה בדרך. אני אסביר לך, אני אסביר לך. לא, אני אחדד לך, אתה משאיר רע, תקשיב. שני אנשים ראו סרט. אחד נכנס בדקה הראשונה, שניהם נכנסו בהתחלה, אחד יצא החוצה, והשני נשאר את כל הסרט, וזה שיצא, הוא חזר שתי דקות לפני הסוף. אבל שניהם יודעים שבסוף הבן אדם מת. שניהם יודעים שבסוף הפושע נרצח. שניהם יודעים את זה. אבל האם אתה משווה את זה שההוא שיודע שהפושע נרצח, שנכנס בסוף להוא שהיה כל הסרט אחרי הפושע נרצח? אתה מבין, עכשיו מה אתה אומר? אתה אומר לי, תראה, אני יודע שבסוף הפושע נרצח, אבל אין לי מושג איך הוא נרצח, אין לי מושג למה הוא נרצח, אין לי מושג מה קרה לו נרצח. אני יודע שאם אני אתחיל לחקור, אני פשוט יודע את זה. כן, אבל אתה לא, אבל כרגע אתה לא יודע את זה. נכון. בסדר. כן, זה. אתה מבין? אני, כשאני רואה את הסוף, אני לא יכול לתת לגבי, אני אסביר לך. אני אסביר לך. כל דבר שאני מסתכל עליו, אני רואה, אתה רואה את הסוף בדילוג. אתה לוקח תהליך, אתה מדלג לסוף. אבל אתה לא יכול להיכנס דרכו לסוף. נגיד שאומרים לך, תעבור לצד שני, אתה קופץ מעל הקיר. אתה לא יודע הקיר. לא כרגע. כן, בסדר, אבל כשאני מגיע לסוף, אני פוחר מתי ללכת לסוף. אני יכול להיכנס פנימה, אבל מתי שאני רוצה אני חותך החוצה לסוף. אני יכול להיכנס פנימה באיזה מהירות שאני רוצה, באיזה קטן שאני רוצה, ולחתוך לסוף אותה שאני רוצה. רגע, אז קודם כל אני מסביר לך מה אחד מההבדלים. לא, זה אחד מההבדלים. כל המורים הרוחניים במרכאות יודעים שבסוף זה אחד. במרכאות. חלק נגיד, חלק. אבל הם לא מבינים... רק אני יודע שבסוף זה אחד. תגיד, למה אתה אומר את זה? מה אתה אומר את זה? רק אתה יודע, ואתה יודע שהם לא יודעים. כן. איך אתה יודע שהם לא יודעים? כי הם לא יודעים, זה היה אני. אז מה? אז אולי אתה לא יודע והם יודעים. מה זה הקשקוש הזה? אז מה זה הקשקוש הזה? כי הם לא יודעים, זה היה אתה, אולי הם יודעים כמוך. כי גם אתה יורד על המורים האחרונים. מה אכפת לך ממני?
אז מה זה אומר? שגם אני שקר, אני אדבר עליך, מה זה פעם שבאתי תוך שתי גלילות? אז אני מסביר לך, שאם... סתם אמורים החיים אתה מגדיר, אוקיי? אז כבר פסלתי אותו. אני לא מבין. כשאני רואה תהליך, אני לא מאמין שזה אחד. גם אני לא מאמין. זה לא שאתה... לא. אבל אתה רואה את התהליך, אתה רואה את האחד דרך התהליך עצמו. אתה אמרת שלא, אתה אמרת... לא דרך התהליך עצמו, אבל אני רואה את האחד. אני רואה את האחד. אתה רואה את האחד? אני אסביר לך. אני אסביר לך איך אתה רואה את האחד. אתה רואה את האחד על ידי הטלת ספק כללית. מה זאת אומרת הטלת ספק כללית? זה כמו מורה רוחני נגיד. שום אחד עשה מדיטציה, אל תזדהן במחשבות, אל תזדהן כלום, הגעת לשום מקום. נגיד, תהיה ספק בכל, הגעת לשום מקום. אבל הוא לא עושה את זה דרך הבנה, זה לא שדרך ניתוח של הדבר עצמו הוא רואה את ההשתקפות של האחד בתהליך. נכון. נגיד שאתה מדבר עם בחורה, אתה לא רואה תוך כדי שאתה מדבר איתה, כאילו כשאתה מדבר איתה, אתה לא מדבר איתה על האחד, אתה מדבר איתה עליה. אתה יכול לחתוך החוץ על האחד. נכון. אבל כשאתה מנהל את הדו-שיח, אתה לא משוחח איתה על האחד עצמו. כשהיא אומרת לך, נגיד לא רוצה אותך, אתה לא רואה בזה את בריאת העולם של הצמצום נגיד. נכון. אתה מדבר איתה על היום יום. אני רואה איך זה התחיל, אני רואה איך זה נגמר, אני לא רואה את זה. אתה מדבר איתה על היום יום, כשאתה מתווכח עם מישהי על משהו, אתה רואה את היום יום. אתה לא רואה בזה, אתה לא רואה את כל הרצף מההתחלה לסוף. נכון. אתה לא רואה איך מכלום נהיה משהו, עד שהגיע לרצון שלה, ואיך מהרצון שלה מושכים את זה החוצה לסוף. נטען שאתה טועה. לא, אבל רגע, אבל זה מה שאתה שאלת אותי, אתה שאלת אותי איך אתה יכול לגלות את השכלים שבאמצע. וזה אני שאלת לך מה פרסטקורים שאני לא יודע. קוראים לזה הקדמות דרך אגב. זה נקרא הקדמות. זה נקרא הקדמות. מי שאין לו את ההקדמות, זה כמו בן אדם של דוגמה. אני אתן לך דוגמה למה הדבר דומה. נגיד בן אדם שהוא, נגיד הולך לקרב, והוא מנצח בקרב, אבל לא בגלל שהוא בכושר טוב, אלא בגלל נגיד שהוא לקח סמים לפני כן. נגיד. אז מה יקרה אם הוא הפסיק בקרת סמים? הוא במכה אחת יחסלו אותו. אתה מבין? אתה כאילו הצלחת לקפוץ לסוף באמצעות סמים, לא באמצעות פיתוח יכולות פיזיות. אתה מבין את ההבדל? אתה נגיד יכול לחסל מישהו, אתה יכול לחסל מישהו באמצעות אקדח. אתה לא יכול בידיים חשופות לחסל 100 אויבים. אבל הדוגמה הזאת לא הכי טובה. אתה מבין? נתן לך דוגמה אחרת והחדשה. גם זאת נתון. אתה יכול לחסל 100 אנשים לראות בהם. אתה שם נותן נוקאוט, יורה חיסלת. אבל אתה יכול בלי בעיניים חשופות לחסל 100 אנשים? לא, במובן הזה. במובן הזה? לא. לא, לא במובן של הצבא. מה אכפת לי מהצבא? אני מדבר איתך. לא, אני מדבר איתך משהו אחר. במובן הזה, אתה יכול להגיע לאחד במובן שנותן נוקאוט. אבל אתה יכול גם לשחק את הקרב, אתה יכול להיכנס, לצאת, להפוך, לסובב, הכל. כן, אתה יודע למה זה כן נכון? כי אם אני נותן נוקאוט לאחד, אז אני מבין הכל. לא נכון. לא נכון. זה לא נכון. אם אתה קופץ לאחד, אז נגמר המשחק. נכון, אבל אתה לא יודע שם אני יודע הכל. אתה לא יודע הכל מה אתה מבלבל את המוח, אתה לא יודע כלום. שם אני יודע הכל. טוב, אתה יודע הכל, בסדר? אז אתה לא יודע פחות מהכל. אוקיי? גם רק פחות מהכל. אין, למה אתה מתחכן? אבל כי זאת האמת, אני לא מתחכן. אתה עכשיו שאלת אותי שאלה, איך אתה יכול להעמיד... נכון, כשאני שואל אותך, אני נראה לך מהפרספקטיבה שלי הרגילה, איך אני יכול להעיד את התהליך. אתה שאלת אותי שאלה ספציפית, איך אתה יכול להבין תהליכים באמצע? נגיד שבחור אומרת לך, לא רוצה, איך אתה יכול להבין טוב יותר מה קורה שם? לא, איך, מה התשובה? מה זה מה התשובה? כי אני יודע איך. מה איך? איך, אני יודע איך, אני מחפש את המחויב עד שאני מגיע למשהו שהוא מחויב כאילו בגן. שהיא מדברת איתך בזמן... טוב, זו דוגמה אחת, אבל כשלפי המשפט, לפי המילים, כל מילה שהיא אומרת, אתה שם מבין מה המשמעות של המילה? אני לא, אני בפנים. אני נגיד לדוגמה, אתה ספר, אני לדוגמה נגיד לא מבין בפנים, אין לי מושג איפה זה בפנים, אני כשהיא מדברת, אני מבין. כשהיא מדברת, מה שהיא אומרת, אני שומע, היא אמרה את המילה הזאת, אמרה את המילה, אני שומע, אני רואה מה אני שומע, מה אמרה מילה, מילה, אני שומע. 100%? כן, כשבן אדם מדבר, אני שומע מה הוא אמר. זאת אומרת, נגיד, אתה מסתכל עכשיו על פול, נגיד על הקיר, אתה מבין... יש דברים שהם סטטיים. פעם אחת הבנת, אין מה להבין עוד פעם. אבל בעיקרון, כשבן אדם מדבר, אז זה לא בתת מודע שאני יכול להבין. כשאני מדבר איתו, אני מקשיב לכל מילה שהוא אומר. לא, בתת מודע אני מבין. מה? בתת מודע אני מבין. בתת מודע אתה מבין שום דבר. נכון. בסדר, אני לא מדבר על בתת מודע מבין שום דבר. אני מדבר על החיבורים. זה כמו נגיד לדוגמה, אני אתן לך... אבל אני קורא לזה תת מודע, כי אני לא יכול להגיד שאני בו זמן יותר שם. אני יכול לתת לך עוד דוגמה? כן. אני אתן לך עוד דוגמה. נניח לדוגמה, שנגיד מנסים, נגיד מישהו
נגיד אתה נמצא באיזה גג, ואתה מנסה להרים משהו מלמטה. אתה מחבר חבלים. אוקיי. ונגיד, חיברת חבל. עכשיו, כמה חבלים צריך כדי להרים את הדבר? כמה מינימום הכרחי? אחד. בלי חבל אחד, אי אפשר להרים. עכשיו, אתה נגיד, יש לך חבל אחד, אבל בגלל שזה חבל אחד, אז זה כל הזמן זז, ימינה, שמאלה, אתה מפחד שהחבל הולך להיקרה, פתאום הוא נתקל במשהו. כן, האמת שזאת החוויה שאני מפחד שפתאום זה יתנתק לי. יפה. אז אצלי זה לא חבל, אצלי יש מנוף, מסודר, מארבע דפנות ארוז, עם חברת ביטוח, עם שומרים, שאפשר להוזיז אותו אחורה, קדימה, אם פתאום מתקלים בחלון, אפשר להגיד לו זה מינה, זו שמאלה, ממש, יציב, לא זה, זה בדיוק פיקס, איפה שאתה רוצה נשים לך אותו. איפה אתה רוצה, נשים אותו שם, נשים שם, בלי לסתות, בלי, ובדרך זה גם לא נותן מכה לשום דבר, לא דופק לשכנים שום דבר. תפסתי משהו. מה תפסת? אז תפסתי שצריך זה 100%. לא. 100%, מלמטה, מלמעלה, עד למטה, בכל שלב. אבל אני, אבל תשים לב שאפילו עכשיו כשאני מדבר איתך, אני בעצם אסביר לך שכל גדול באמצעות לבוש גשמי. נכון. איך, מה עשיתי? אני רוצה להעביר לך מסר, ואני ישר עושה סריקה בראש שלי. אני רוצה להעביר לך אינפורמציה. אני בראש שלי סורק, אני כאילו מנתח... לפי מה שאתה אומר, אתה אפילו לא סורק. אני מנתח מה אתה מפספס, ואז אני מחפש בראש שלי איזו דוגמה קרובה, אסוציאטיבית, מאירוע גשמי, שבו מתבטא התהליך הרוחני, ואז אני מסביר לך את הגשמי דרכו, אתה מבין את הרוחני. הבנתי. אבל שתבין משהו, שכשאני רואה, נגיד, מישהו שמרים, נגיד לדוגמה, נגיד שעכשיו נגיד צריכים להרים מזגן לגג, נגיד, וקושרו אותו בחבל, והוא אומר לו, תקשיב, לא מספיק, אבל נגיד אני רואה את זה, והוא אומר לו, לא מספיק החבל, תשים עוד חבל, כשאני שומע את זה, אני בעצם רואה את שהתהליך הזה הוא השתקפות של, נגיד, של הנושא של הקדמות עם השורש, או נגיד של האמונה והאידיאל. זה בעצם מה שרציתי לשאול. לא, אבל כשאתה רואה בעולם, אתה בעצם מבין לאן... איך אתה חושב שאני חכם? אני פשוט כל הזמן לומד. כל מה שאני רואה, אני לומד. כל דבר. מצד שני, אני לומד את מה שאני כבר יודע. אתה מסחרן את זה. אני לומד את מה שאני כבר יודע, אבל לומד את זה עוד פעם, מחדש. כל דבר. נגיד לדוגמה, אתה רואה את הספר הזה? כן. נגיד דוגמה. נגיד שאני רואה פה... נגיד יש שבפסה שלו, נגיד, לא חתכו טוב את הדפים. אוקיי. עכשיו יש לי בחירה. בעיקרון, עכשיו אני נטל על עצמם, אבל יש לי בחירה. אני יכול להגיד, אוקיי, לא רוצה להבין את זה. לא חייב להבין את זה. למה? למה לא חייב להבין את זה? כי אם אני כל הזמן אהיה בהבנה, אז לא יהיה לי צמצום. אין עולם. עוד פעם, אתה מי אמר, אולי יש עולם. מה אתה יודע? זה בדימוי. לא, לא, יש עולם. אבל זה בדימוי, בדימוי. אמרנו שברגע שיש תהליכים, ברגע שיש תהליכים, אז אתה אומר, בוא ננסה להבין למה זה קרה, מה המשמעות של זה, מה אני מזה יכול ללמוד לדברים אחרים. לדוגמה. עכשיו, השאלה היא, אם אצלך זה גם ככה לדוגמה. שזה להגיד משהו, אוקיי, אבל אתה שאלת השאלה, אתה אמרת שאתה מרגיש שבאמצע, סליחה, אתה קודם אמרת שאתה מבין מה אתה חושב שחסר לך? אתה אמרת שבאמצע חסר לך הקדמות. נכון. נו, מה הבנת? רגע, תסביר מה הבנת. זאת האמת, באמצע חסר לי. אני לא, אני לא... תסביר את זה. אני לא מבין, אני לא... כרגע אני לא מבין איך, מה זה אומר. מה זה אומר התהליך הזה. כמו לדוגמה, נגיד שאתה נמצא באילת, ונגיד שואלים אותך איך להגיע למטולה. אתה אומר, לא משנה, קח טיסה, אתה הגעת. אבל אתה יודע להסביר לו בכל רחוב שישימו אותך איך להגיע למטולה? בדיוק. בדיוק, נכון, אתה צודק. מה אני, ומה הבאת? אתה צודק, אני לא יכול להסביר... אני... לא, שנייה. כרגע, אני לא יכול להסביר. אני אתן לך עוד דוגמה, נגיד. כרגע אני לא יכול להסביר הכל. אני אתן לך עוד דוגמה, תקשיב עוד דוגמה. נגיד שאתה בניווט, אתה הולך לאיבוד. אז מה שאתה עושה, אתה חוזר לנקודה שאתה מכיר אותה, ודרכה אתה מנווט. למקום שאתה רוצה להגיע, נכון? נגיד לדוגמה, נגיד אתה הלכת לאיבוד, אתה אומר בוא נלך לכביש ראשי וממנו כאילו נמצא... ממנו כבר נדענו. יפה. אבל אני לדוגמה, אני לא צריך את זה. אני, יש לי בכל מקום שאני רוצה, אני בודק ב-GPS, אני בודק ב-GPS איפה אני נמצא ומשם אני הולך. למה אני צריך ללכת אחורה ולחזור כדי את זה? אני גם צריך ללכת אחורה. אתה לא מבין את הדימוי. אני מבין, ואז אני עונה לך שאני גם לא מרגיש שצריך ללכת אחורה. איך אני יודע שזה? מה אמרת? אמרתי מרגיש, אבל לא אכפת לי. אתה יכול להגיד שלא אכפת לך? כן. בסדר. שאמרת מרגיש, שמת לב שאמרת למילה מרגיש, תוך כדי שאמרת? כן, גם שמתי לב שאתה שמת לב. אני לא מאמין לך. אני גם שמתי לב, גם שמתי לב שאתה שמת לב. זה ששמתי לב זה ברור.
אני אמרתי משהו אחר. אני אמרתי... שאני לא מרגיש שאני אומר גם בלי מרגיש. שנגיד מבחינת GPS, נגיד מבחינת GPS, יש בן אדם שיש לו GPS, לא משנה איפה תשים אותו, הוא יודע איך להגיע מ-X ל-Y. נכון. אבל אצלך אתה צריך לחזור לאיזה נון צדי כללי יותר, או... גם אני יודע איך להגיע, גם לי יש את ה-GPS, אני רק לא יודע אם... אני לא... איך... מה כלי תחבורה הכי מהיר לשם? מה? אני יודע איך להגיע, עכשיו אני... יש לי GPS פה, אוקיי? עכשיו אני רוצה להגיע למקום מסוים, אני יודע איך להגיע, אני יודע מה הדרך. אתה יכול לומר שיש לך GPS שמשמיד את העולם. לא משנה מה אתה עשה, אתה יכול להשמיד את העולם. נכון. אבל לא מדובר על זה, אני מדבר איתה ישר כל מה שאתה רוצה, אתה קובע משמיד את העולם. לא, לא נכון. אצלך, כן, ומה איך עושים? אתה כל מה שאתה רוצה, אתה ישר אומר, טוב, מי אמר, מי אמר, מי אמר, מי אמר, סיימנו את המשחק. לא, לא, לא נכון. לא, אז מה? לא נכון. אם אני רוצה להבין משהו, אני שואל עליו למה הוא ככה ולא אחרת. למה אני צריך לשאול מי אמר? מי אמר זה באמת הציבת אותי החוצה. נו, אז מה השאלה? אתה יודע, אתה מהר. מה זה אומר? תסביר. זה אומר שאני שואל עכשיו למה? אוקיי. אני מבין שכדי להבין תהליך מסוים, אני שואל למה הוא קורה ככה ולא אחרת. אוקיי, נגיד? בסדר? עכשיו... גם זה לא כל כך... איך אני מוצא את התשובה יותר מהר? איך אתה מוצא את התשובה יותר מהר? כן, לא איך אני עושה את התהליך. אני יודע שבסוף אני אמצא את התשובה. אם אני אמשיך בסכמטיות הזאת, אני בסוף אמצא את התשובה. אבל איך אני... אפשר לזרז את זה? מה אתה הבנת קודם לגבי החבלים עם המנוף? מה זאת אומרת, מה הבנתי? שנתתי לך דוגמה ממנוף וחבלים, שאמרת שהבנת משהו. אני נתתי לך כמה דוגמה, מנוף עם חבלים, נתתי לך דוגמה מילדת בטולה. מנוף, אתה לא מפחד שזה פה, אתה לא מפחד שזה יתנדנה, אתה לא מפחד שזה ילך לך לפה, אולי זה לא נכון, אולי זה כן נכון. וחבל, אתה יודע, רופף. יכול להיקרא, יכול זה. ומה אצלך? מנוף. אתה במנוף? אבל אתה קודם אמרת משהו אחר. כי אני מדבר מהפרספקטיבה הזאת שלי. אז תגיד גם וגם. תפסיק לעשות דאווינים. אבל זה גם רק. אז תגיד, גם רק מנוף. גם רק מנוף וגם... גם וגם, גם וגם קוראים לזה. אוקיי, בשבילך. לא בשבילי, מה האמת? זאת האמת אבל. טוב, אז מה השאלה? מה אתך? מה השאלה? איך אני מעיז את התהליך? אתה יודע למה אני שואל אותך ולא את עצמי? למה באמת? כי אני מקבל תשובה מוכנה מהתנור ישר, במקום לחפור בפנים. האם אתה מבין שאם אין לך תשובה לשאלה הזאת, זו לא שואל לבד הכל? כן. למה אתה לא שואל לבד הכל? כי אני מדבר על פרספקטיבה שמבינים בהכל. מה? אני מדבר על פרספקטיבה שמבינים בהכל. לא הבנתי על מה ענית. עכשיו אני מדבר, שאני מדבר איתך. אוקיי. אם אתה שואל את השאלה הזאת, זה לא שאתה לא מבין הכל. אתה יכול להחזיר לך את זה בפינג פונג? אתה יודע מי יבוא עכשיו מהדלת הזאת? גם אני לא יודע. אז גם אני לא מבין הכל. אז מה זה אומר? מה זה אומר? מה זה אומר? אז גם אני... אתה דיברת שאמרת, אני מנוף, אני זה, אני יודע הכל. אתה צודק, הוכחת שגם אני לא יודע. נכון. איך אני יודע שלך אין תשובה? כי כשאני שואל אותך שאלות עליך, מה שאתה עושה מגלגל אותם אליי חזרה. זה לא תשובה. איך מה? איך מה? עוד פעם? אני שואל אותך שאלה עליך. אוקיי. אני אומר לך, אני עכשיו מדבר עם בן אדם, שאתה שואל שאלה, זה אומר שאתה לא מבין הכל. אז במקום לתת תשובה לשאלה, אתה אומר לי, אבל גם אתה. מהות השאלה שלי זה שאני לא מבין הכל. תקשיב, יש לנו פה תיעוד, שאתה במהלך השיחה הזאת, מאה פעם אמרת שאתה מבין הכל, ומאה פעם אמרת שאתה לא מבין הכל. נכון. יפה. אז אני, אבל תשים לב משהו, נגיד, אני שאלתי לך שאלה עליך, אתה במקום לתת לי תשובה, אמרת, אבל שאתה יכול לשאול את זה גם עליי. איזה תירוץ זה? מה זה אומר? מה זה אומר? זה לא אומר כלום. מה זה אומר למישהו? אומרים למישהו, אתה לא בסדר, אומר, אבל גם אתה לא בסדר. מה זה אומר? אני תופס אותך כמישהו ש... מה האמת? מה אכפת לך מה אתה תופס אותי? מה האמת? אבל אם בדימוי אתה אכן כזה... ואם בסוף תגלה שאלוהים יש לו חסרונות, אז זה מספק אותך? ואתה אלוהים, אין לו חסרונות. ואם תגלה שיש, מה זה מספק? זה לא מספק. גילי תהיה. זה לא מספיק. אבל זאת האמת, זאת האמת שאני... טוב, מה אתה שואל? נו, יאללה, בוא נתן לך את התשובה. למרות שאתה עושה את הדאווין שאין שאלה, נו? למה להגיד שזה דאווין? כי אתה לא אומר את כל האמת. נכון. אבל עדיין זה כל האמת. בסדר. שאלה היא איך מעצים את הדאווין. אני מצפה לרמת אמת אחרת. זכותך. אני מצפה לביטוי אחר של האמת. בסדר? אוקיי. כן, מה אתה אומר? איך? אני תפסת אותי על הדקות. איזה דקות? רצית להראות לי שאני לא יודע, שלא דיברתי. אני יודע שלא. אוקיי. תקשיב, אם עכשיו עושים לשנינו מבחן,
של שכל. נכון. אתה מוציא כמוני את אותו ציון. אותו ציון, אבל ייקח לי יותר זמן. יפה. יפה. אז זה נקרא ציון, תקשיב, כל אחד שיעשה כמוני מבחן, אם הוא שם מספיק. נכון. בסדר, זה לא אותו דבר. לא, אבל יש אנשים שלא מבינים את זה. אם אני של היום. יש אנשים שחושבים שלא מבינים. אם אני של היום. עכשיו אני אגיד דבר שהוא לא כל כך נכון, אבל לך הוא יישמע נכון. מה? אם אני של היום, יושב לעשות מבחן, ואתה שם לידי את אליאן של עוד 5 שנים, אתה שם את אליאן של לפני 5 שנים, כולם מקבלים את אותו ציון באותו מהירות. מה זאת אומרת? עוד פעם, אני אמרתי לך, אם עכשיו יתנו לשנו מבחן, אתה אמרת שאם תושב מספיק זמן, אתה בסוף תוציא ציון כמוני. נגיד, אבל ייקח לך יותר זמן. אוקיי. אז מה שאני אומר, זה נגיד אינדיקציה עבורי שאתה לא כמוני. כי מבחינתי, אם סיימת, אז אתה אמור באותו מהירות להגיע לסוף. כאילו, ונתתי לך דוגמה, שאני של היום, ואני של עוד שנה, ואני של לפני שנה. קבלו את אותו ציון. באותו מהירות אבל, באותו מהירות, זהו, אין יותר, סיימנו, אותו מהירות. אני גם אבחר את המהירות. אוקיי, אבל סליחה לדוגמה, אתה אומר, תראו, אני אגיע, אבל חכו, ייקח לי עוד 5 שעות. אתה אומר, אני אסיים את זה, אבל ייקח לי עוד 5 שעות. אתה אומר אצלי למי זה מתכוון. אה? שאתה אומר אצלי למי זה מתכוון. אז אתה אומר אצלי. יש פה פיצול. למה? למה אתה נושא בכלל? כי אם אתה מתכוון להניח ממי שלי... שאני רואה אותך... אני אומר לך עכשיו באמת. שאני רואה אותך, אני לא רואה את עצמי. וזו סיבה מספיק טובה להגיד לך שאתה לא כמוני. אוקיי. אני אמרתי שאני כמוך? שאני פתחתי את הספר. אני אמרתי שאני כמוך? כן. מתי? בתפיסה, בהבנה. נריץ את הוידאו אחורה, לא אמרתי שאני כמוך. לא משנה, אתה יודע למה אני מתכוון. לא, אני לא יודע. כשאני רואה את רבי נחמן כותב ספר, אני יודע שלא משנה מה הוא כתב, לא, כי לא משנה מה הוא אמר, אני יודע שהוא הבין אותי, אני הבנתי אותו, באותו מהירות, באותו חוכמה, באותו הבנה, בלי, אולי בלי ספק. אוקיי. אני יודע שהוא לא יותר חכם ממני ושאני לא יותר חכם ממנו. אני יודע שאני לא מתבייש בשום דבר שהוא כתב. גם אני. בסדר, אני שמח בשבילך. אבל כשאני קורא את הספר שלך, אני מתבייש. נכון. אתה אולי יהיה בספר שלי. אני יודע למה אתה מתכוון, וזאת האמת, נכון? בסדר, בסדר. אז מבחינתי, זה לא. ביום שאני אחשוב שאתה... מה שאתה... אני יכול לגרור את זה לקרות. בסדר, אבל זה ייקח זמן. אבל לא, אבל... כשאני רואה את רמת השאלות, רמת התשובות, רמת הדיוקים, את התחפכיות... אני אומר, זה רציני זה. יש לי בעיה עם השאלות. אתה אמרת שביום שתקרא את הספר וזה יראה, זה אכן אותו דבר, אז אתה תדע ש... לא, זה אחד מהדברים. בסדר, נגיד. תקשיב, כשאני מסתכל במראה, אני יודע שזה אני, נכון? כשאני קורא טקסט, אם אני מזדהה איתו ב-100%, אז זה אני. אם לא, זה לא אני. זהו. כשאני רואה את ההתנהגות של הבן אדם, את הצורת חשיבה, לא את ההתנהגות, ההתנהגות אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. כשאני רואה את הצורת חשיבה, את החדות, את הדיוק, אני אומר, זה אני? מה פתאום זה אני? אני המון שנים כבר לא ככה. נכון, אני אמרתי את זה כבר. סבא, סבא, סבא. לא, אני בא לחדד, רצינו לחדד, מחדדים. נכון. אז בוא תשאל עוד פעם, אז מה השאלה? כשאני פה, אם הייתי באמת כמוך, אתה הולך למישהו? אתה הולך לטיפול כלשהו? אתה רואה? לא. אני משמעות בטיפול. כי אני מבין שלא משנה שהגעתי לשם, יכול להיות שזה רחוק יותר. אני הולך לטיפול, אני 24 שעות לטיפול, אבל זה לא, אין שום משמעות לטיפול. נכון, זה מה שאני אומר. אתה הולך לטיפול שהוא כאילו מוגדר כלשהו. כל דבר זה טיפול. כן. טוב, אוקיי, אז בוא תתחיל מהתחלה, מה השאלה? השאלה היא... אתה לא מבין את התשובה? מה? כן, כן, מה? אני לא מבין את התשובה. מה התשובה? כן, שהכל אחד. לא נכון! כן, נכון. אתה, יש לך בעיה בתשובות, התשובות שלך הן ישר שלוחות אותנו לסוף הסיפור. נכון. זאת לא התשובה למה ששאלת. אתה לא... אבל אני יכול למצוא תשובה למה ששאלתי. תתרכז, אני לא נגדך, אני רק שנייה. אחד ההבדלים, עוד פעם, ביני לבין אחרים, זה שהם יודעים להסביר שהכל אחד. הם לא יודעים לבטא את זה פה בעולם שלנו. אני גם יודע לבטא את זה פה בעולם שלנו. אבל תשים לב, תשים לב רגע. אתה קודם שאלת שאלה. איך אפשר להאיץ את התהליך? נכון. יפה. שאלתי אותך, מה, אתה לא מבין מה התשובה? אמרת לי, ברור מה התשובה, שהכל אחד. נכון. זאת לא התשובה. שהכל אחד זה בעצם לנטרל את התהליך, זה לא להאיץ את התהליך. זה גם להאיץ. לא נכון. למשוך את עצמי לשם. לא נכון. לאט לאט ולעצור בנקודה שבה אני רוצה. זה לא נכון. זאת האמת. זאת האמת. זה לא נכון. אצלך גם האחד שלך הורס את המשחק. האחד שלי לא הורס את המשחק. גם שלי לא. אם אני לא מושך את עצמי עד הסוף. אתה שאלת שאלה, איך אפשר להאיץ את התהליך? איך אתה יכול לגרום עצמך להבין מהר יותר משהו, נכון? כן.
משהו מוגדר, לא משהו בסוף. תן דוגמה נגיד. תתי דוגמה. איך אני מבין את הראש של הבחורה? איך אתה מבין אותו יותר מהר, נכון? בדיוק. עכשיו, שאלתי... כן, זהו, זאת השאלה, לא איך אני מבין, איך אני מבין יותר מהר. עכשיו שאלתי אותך, מה, אתה לא יודע מה התשובה אם מבינים יותר מהר? אז אמרת לי, כן, הכל אחד. מה את התשובה הזאת? התכוונתי. טוב, טוב, ומה התשובה לשאלה הזאת? איך פעם הם מבינים יותר מהר? תופסים בהכל אחד. זה לא נכון אבל, זה לא נכון. אז מה האמת? לא, אני לא אגיד לך. מבחינתך מה האמת? לא אגיד לך. אבל זה לא נכון. אני כן יודע מה נכון. מה זה אומר מושכים להכל אחד? מושכים להכל אחד, כל הדרך עוברת, זה סוף הדרך? אבל זה לא נכון, זה לא סוף הדרך. זה סוף הדרך. זה לא נכון, אתה לא זה סוף הדרך. שם אין מקום לספק. אין מקום. אני שמח בשבילך שאתה חושב שזה סוף הדרך, אבל זה לא אמת. אני יודע שזה סוף הדרך. וגם אני אגיד לך יותר מזה, גם אני חושב שזה סוף הדרך, זה סוף הדרך. אני מבין מה אתה אומר. אתה אומר בדרך, בסוף הדרך אין מקום לספק. אתה יודע מה משמעות המילה הזאת? כשאתה אומר בסוף הדרך אין מקום לספק, אתה בעצם אומר שבסוף הדרך אין מקום לנפרדות. גם יש נפרדות, גם. אז למה אין מקום לספק? כי ככה זה. סוף הדרך שלך. זה עוד יותר מוכיח שאין מקום לספק. תקשיב. בעיניי, סוף הדרך שלך מבטאת מקום שבו אין מקום לספק, שבו אין מקום לנפרדות, שבו הכל הורס את החיים, שבו מגיעים לאחדות השקרית המפורסמת וכו' וכו'. זה הכל. אני, סוף הדרך שלי היא אחרת, ולא משנה, לא אכפת לך מה סוף הדרך שלי, כי אחר כך אתה תחזור לך כמו טוקי. לא ניקח את מה שאמרתי ואתה תחזור אותם. אתה מנסה לשאוף לשם אולי. אה, אתה לא צריך לשאוף לשם, אתה פה בסוף הדרך, אין מקום לספק. נכון. בשביל מה, למה יש לי שאוף לשם? אני גם לא בסוף הדרך. עשה כל מיני משחקים, סוף הדרך, לא בסוף הדרך, לא מסיפורים. מבחינתי, סוף הדרך זה משהו אחר. אם הייתי מדבר איתך קודם, בשבוע שעבר, אני לדוגמה, נגיד שמישהו מדבר איתי ואני רוצה להבין טוב יותר למה הוא מתכוון, אני עושה משהו אחר, אני לא מושך את זה לאחד. איזה אחד? מה קשור אחד בכלל? מה קשור אחד? שם יש את התשובות להכל, איזה תשובות? לא נכון, מה אתה בלבל את המוח? שם יש גם את התשובות המוגדרות, גם את התשובה המוחלטת. אבל זה לא נכון, באחד אין שאלות, אין תשובות, אין שאלות. גם תשובות יש שם. אבל זה לא נכון. לא שמה, לא שמה. אבל אם תתפוס שמה ותתחיל למשוך את עצמך, מה זה תתפוס שמה? מה זה אומר פרקטית? הנה, עכשיו אתה מדבר עם הבחורה, אתה רוצה להבין אותה יותר טוב. מה אתה עושה? יפה. שואל, למה היא ככה? למה זה ככה ולא אחרת? כן, אבל איך עושים את זה יותר מהר? איך גורם לתשובה להגיע יותר מהר? יפה, זה מה שאני שואל אותך. אז מה התשובה לשאלה הזאת? לא יודע. תגיד לי. יפה, אז אתה לא יודע. אז למה אתה לא יודע? לא, אם אני אקדיש מחשבה, אני יודע. אז תקדיש עכשיו מחשבה. למה צריך להגדיש מחשבה? אני, מה שצריך לעשות, זה לשאול את עצמי למה, אוקיי? ואז פשוט לנטרל את הסיבתיות. זאת אומרת, אם אני אומר, אם נגיד אני אומר לך... מי אמר לך? בסדר, אוקיי, זאת הסיבה, אוקיי, קיבלנו. אוקיי, זה הסכם. טוב, אז מה השאלה? זה מספק אותך? לא, יש דרך יותר מהירה, יותר להיץ. מה הדרך למצוא תשובה לשאלה שלך, אתה יודע? מה? כן. לא יודע מה חסר לי אז. לא יודע מה חסר לי. חסר לך? למה אתה משקר? אתה אומר, לא יודע מה חסר לי. האם חסר לך? מי אמר שחסר? אולי לא חסר. כי אם אני אגיד לך כן, אני מתכוון גם לא. טוב, טוב. הבנו אחד את השני. אני משאיר לך מקום לספק. כי צריך גם שיהיה ספק. בוודאי. מה זה שווה? אני יכול גם וגם, אז למה להיות? ברור, גם וגם, מה שאתה רוצה. נכון. אני משאיר לך מקום שבו לא תוכל להאמין לי. מקום שבו תצטרך לבדוק. עוד פעם, אני משאיר לך מקום שבו לא תוכל להאמין לי, אלא שבו תצטרך לבדוק. נכון. מי אמר שזה טוב? לא רוצה לתת לך את כל התשובות. תבדוק, תבדוק, תתאמץ, תזיר קצת, מה קרה? נכון. שזה חשוב לי, אני אזיר. בסדר, תתאמץ, תזיר, ואחר כך נדבר. טוב, יאללה, סיום.